אנחנו בחוב אילת, דרך יפו ובית רומנו. אנחנו רואות כאן שורה של חוצות טישרט, ולהם יש מסרים. בואו ננסה לקרוא אותם. התנועה לעידוד האופנה בישראל, ביבי אתה לא באופנה, ענף הביגוד מחפש מנהיג, ויש לנו כאן גם שלטים על החנות, לא מזמן הם גם שרפו בגדים, ואני יכול להבטיח לכם שהם יצביעו ביבי. אין לי ספק בזה, זה העונש שלנו בישראל. אז ענף הביגוד מחפש מנהיג, כנראה שהוא יהיה ביבי עוד פעם. ישראל, פברואר 2020, יש לנו כאן עוד שלטים שלא ראיתי, ביבי תפתח חנויות הרחוב, סגרת, שילמת, חנויות הרחוב דרשות פיצוי מלא, אל תחסלו את העצמאים בישראל, סגרנו תשלם, תתתה, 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 ומי ימחרו? ביבי.